ללא מים, ללא חשמל. כך חיים אזרחי מדינת ישראל כבר 50 שנה. קוראים להם הבדואים. מתנחלים פה, מגיע להם מים ואני לא מגיע לי מים. למה? בגלל שאני בדואי רק? אז אנחנו רואים ממש מרחק של מאות מטרים, עשרות מטרים. אתה שם ירק, חוות, חקלאיות שם. אז מה הבעיה לתת חיבור מים לשם? מה אני אגיד? שבזמן שהשכנים שלי יש להם בריכות, יש להם גנים, גינות, ואני לא מרשה לעצמי כל יום להתקלח. מה התכלית אחרי מניעת תושבים ממים, לשתות מים? זה לא בעיה לחבר, זה בעיה לאשר את זה. אין הדברים הבסיסיים שיש לך כל הזמן בית, שאתה רק בוטח את הברד, שאתה רק לוחץ על החשמל. לא יכול להיות שיהודים בנגב יקבלו תנאים מיטביים, וערבים בנגב יחיו ללא תנאים למעשה. זה נותן לך הרגשה לא טובה, הרגשה שאתה פחות טוב. כי המדינה לא רואה בבדואים אזרחים, אלא היא רואה בהם כפולשים. אנחנו לא פולשים. המדינה הביאה אותנו בשנת 52 לכאן, אחרי כמה שנים. 50 שנה אומרת, אתם פולשים. מים, בית, בן אדם, אין. אנחנו לא דורשים, איך אומרים, משהו בשמיים. המדינה, במקום לראות בנו כאנשים פה, אז היא נוקטת אותו דרך. היא מונעת ממני לשתות מים. ביום שישי יוצאת שיירת המים להזדהות עם אזרחי מדינת ישראל, תושבי תל ערד. אם שוויון בין אזרחים וחיי אדם חשובים לכם, הפורום לדו-קיום בנגב מזמין אתכם להצטרף לשיירת המים שתצא מתל אביב וירושלים לעבר תל ערד. הציבור מתבקש להביא איתו בקבוקי מים מינרליים לחלוקה בכפר, וזה לא צחוק. יום שישי, 12:30 בצהריים, יוצאים מתל אביב וירושלים.